דניאל פראגר, שגדל ככה על הים בכל המובנים. אתה גדלת עם יעקב פריש, יעקב רענן, מפקד דקר, ועם האחים יומי ובומי בורסוק, ברקאי. איך הם היו, יומי היה מפקד חיל הים, אלוף מיכאל ברקאי, ובומי היה סגן מפקד הדקר, זאת אומרת, מפקד הדקר וסגן מפקד הדקר היו בת ימים. איך הם היו השלושה האלה כילדים, כבני נוער? מה אתה זוכר מ... הם היו עולים חדשים שהגיעו מרומניה, שגרו ביפו. האחים בורסוק. האחים בורסוק, ולמדו. למדו בתחכימוני בת ים יחד איתנו, כי אז לא היה בית ספר אחר. איתך בכיתה? איתי בכיתה בומי למד. יומי היה מבוגר מבומי. ושניהם היו פעילים, ושייטים בפלוגות הימיות, גם בפועל בת ים וגם בזבולון בת ים. אחר כך בא מזאת יעקב רענן, הלך לחיל הים, התגייס לחיל הים, וכמובן הגיע עד לדקר, פיקוד על הדקר, ובומי גם הלך לחיל הים, ונהיה יחד איתו סגן מפקד הדקר. הם היו חברים טובים? הם לא היו חברים. במס, יעקב רענן היה יקר, היה מדריך. היה מבוגר מבומי. היה מבוגר מבומי.